הגיע הזמן לשינוי. הרבה זמן שאני מתאמן בתוכנית של פול בדי על תרגילי בסיס. שולט בהם, חזק בהם, תמיד יש מקום להשתפר, אבל המון זמן שלא התמקדתי במסה בצורה אינטנסיבית. ולאחר תקופה ארוכה במילואים, ולקראת החורף הקרוב שמתקרב ותמיד מזמין עלייה במסה ובכוח, אני החלטתי. ביום ראשון הקרוב אני מתחיל תוכנית של 6 פעמים בשבוע, והולך לעלות במסה בצורה אינטנסיבית. אלה הנתונים שאני מתחיל איתם. היום נשקלתי ונמדדתי בבוקר, אני שוקל באזור ה-85 קילו, על אזורי 8% שומן, ואני כנראה הולך לשמור על אחוז השומן הזה פחות או יותר, אני אנוע בין 8 ל-10, והמטרה היא להגיע בעוד כ3 חודשים ל-93 קילו. אז תאכלו לי בהצלחה, אני אתעד כאן את כל התהליך, ואשמח לענות על שאלות ולהראות לכם מה אני עושה ואיך. בואו נצא לדרך.